שירתתי כל ימיי הבוגרים במוסד. אני התחלתי במוסד בתור לוחם, ולאחר מספר שנים התקדמתי ונעשיתי ראש אגף המבצעים המיוחדים במוסד, ולאחר מכן ראש המטה, ולאחר מכן סגן ראש המוסד. מה זה אומר? אוקיי. במוסד לא למדו את זה? במוסד זה יותר קטן. בתוך כל הבלגן הזה נשארה מדינה אחת מאוד יציבה ומאוד חזקה, וזאת איראן השיעית, שבמידה מסוימת הייתה מאוד מרוצה במה שקורה במדינות הסוניות שסובבות אותה. רק הייתה לה בעיה אחת, היא רוצה מאוד לפתח גרעין, והסנקציות האמריקאיות והסנקציות האירופאיות גרמו להם, לכלכלה שלהם להיות במצב מאוד מאוד קשה, והבין המנהיג שצריכים לעשות איזשהו שינוי במדיניות. אי אפשר להמשיך ללכת עם הראש בקיר, מה גם שהקולות שנשמעו מישראל ונשמעו מארצות הברית הוביל אותם למחשבה שיכול להיות שיש כאן מישהו רציני ויכול להיות שהתקיפו אותם, ולכן אחרי הבחירות שהיו שם ועלה רוחני לשלטון, הם התחילו לחתור יחד עם ארצות הברית למצב של להגיע לאיזשהו הסכם. עכשיו, המטרה של כל הסנקציות ושכל מה שאנחנו הובלנו, ניסינו להוביל למול איראן, הייתה להגיע להסכם. אנחנו חושבים שההסכם הזה היה הסכם לא טוב, ההסכם הזה היה נחפז מדי, אנחנו חושבים שאפשר להשיג הסכם יותר טוב, אבל עדיין הסכם היה, סוג של הסכם היה היעד המרכזי של כולם. אבל מה שההסכם הזה עשה בעיקר, ובשביל זה אנחנו חושבים שהוא היה גרוע, הוא נתן לאיראנים את ההכרה שמותר להם להתעסק בגרעין, נתן להם את הלגיטימציה לגעת בגרעין במקומות מסוימים. אפשר להשאיר, אבל קצת, אפשר לפתח צנטריפוגות, אבל קצת, הכל מפוקח. הוא לא חיסל את היכולת שלהם לבנות את אתר הצנטריפוגות שלהם בקום, שזה מקום שלפי דעתם הוא מוגן בפני כל הפצצה, והוא עשה את ההסכם רק ל10 עד 15 שנה, תלוי באיזה סעיפים. אבל בעיקר מה שההסכם הזה עשה, הוא נתן לאיראנים להיות חזרה מקובלים בעולם. נתן להם לגיטימציה להיות חלק מהעולם הנאור כביכול. וזה מאוד מאוד חיזק אותם. במקביל לכל הסיפור הזה של הסכם הגרעין ושל כל הדיונים, קרה מה שקרה בעיראק ואחרי זה בסוריה, העלייה של דאעש, שגם שם האיראנים ניצלו את המבוכה של העולם המערבי ואת היכולת שלו להתמודד עם זה, ונתפסו אחרי הסכם הגרעין כחלק מהפתרון, ויצרו מצב שהוא מצב מאוד מאוד בעייתי אל מול המדינות הסוניות האחרות. עכשיו תבינו, המדינות הסוניות, שזה המפרציות, סעודיה, מצרים, האויב הגדול ביותר שלהם זה איראן, לא ישראל ולא ארצות הברית בוודאי, ולא אחרים. איראן זה האויב הגדול ביותר שלהם. האיראנים יש להם איזושהי קונספציה שהם רוצים להגיע לשליטה או להשפעה בהרבה מאוד מקומות. הם לוקחים את המודל הלבנוני, ואומרים, תראו איך הצלחנו להשתלט על מדינה, בנינו מיליציה של חיזבאללה. בעצם זה לבנוני לכאורה מדינה ריבונית, אבל יש שם כוח מיליצי שיעי, שהוא בעצם קובע מה שהמדינה הזאת תעשה. הוא מדינה בתוך מדינה עם השפעה על מה שהמדינה תעשה. אם אנחנו נוכל לייצר את אותו דבר בתימן עם החות'ים, אז אנחנו בעצם, יהיה לנו השפעה על כל מה שקורה במפרץ. אם נוכל לעשות את אותו דבר בסוריה, אחרי שיגמר שם הבלגן, אם נוכל לייצר מצב שבו העלווים ממשיכים לשתות בסוריה, אבל הם תלויים בנו, בנשק שלנו, ביועצים שלנו, בתמיכה של חיזבאללה, בעצם אנחנו מייצרים מודל לבנון בתוך סוריה. אותו דבר בעיראק. ואם אנחנו נצליח, עיראק שהיא גם היום שיעית בשלטון המרכזי שלה,
אז אם אנחנו נצליח לייצר שלטון שיעי בעיראק, ונצליח לייצר שליטה בסוריה, ובלבנון אנחנו כבר שולטים, בעצם אנחנו נצליח לייצר רצף שיעי מאיראן עד לים התיכון, עד ללבנון וכניסה לים התיכון. זה מבחינתם הישג בלתי רגיל, זה מבחינתנו ומבחינת הרבה אחרים קטסטרופה נוראית. ועכשיו אותו דבר הם רוצים לעשות במפרציות, הם רוצים בתימן לייצר את החות'ים, שיהיה כוח כזה שהממשלת תימן לא תוכל לקבל החלטות ללא התחשבות בחות'ים, הם בבחריין, שזה ממש בגב של סעודיה, רוצים שם רוב שיעי, והם רוצים לייצר שם אי יציבות כזאת, שגם שם היום אחד אולי יוכלו להגיע לזה, ולכן ההתפשטות השיעית היא מאוד מאוד מטרידה את הסונים המתונים. רק מה שקרה לסונים זה שבגלל התפרקות המדינות, בגלל האביב הערבי, קמה התנועה הזאת של אייסיס, של דאעש, שפרשה מאל-קאעידה, ובזמן מאוד מאוד קצר כבשה שטחים נרחבים מאוד, גם בעיראק וגם בסוריה, התגרה מאוד את המשטרים, התגרה את המשטר הסורי, ובעצם התגרה את האמריקאים בעיראק, בעצם התגרה את כולם. ומה שדאעש עשתה בחוכמה רבה, היא יצרה, בזכות הרשתות החברתיות, היא יצרה מודל מוסלמי חדש. אם המוסלמים היו די מדוכאים, די מסכנים, תמיד בשולי החברה, גם בצרפת וגם בבלגיה וגם בשוודיה וגם במקומות אחרים בעולם, פתאום בא דאעש, ובעזרת סרטונים ותעמולה, יצרה ערבי חדש, מוסלמי חדש, מוסלמי שלא רוכב אומנם על גמל, אבל רוכב על טנדר טויוטה, ומניף קלצ'ניקוב ביד, ויש לו 4 נשים, והוא שולט, והוא מדכא, והוא רוצח, בעיניים שלהם הוא לא רוצח, בעיניים שלהם הוא מחסל את הכופרים, והם יצאו איזשהו מודל של הרבה מאוד ערבים, הרבה מאוד מוסלמים בעולם, קל להזדהות איתם, במיוחד הם שוטפים להם את המוח במסגדים, ואז זה יצר איזושהי תנועה עולמית, שכולם באים לעיראק ולסוריה ולהצטרף לדאעש כדי להיות חלק מאותה הצלחה המוסלמית, ואחרי זה הם חוזרים הביתה, ואחרי זה הם מהווים את התשתית שבאמצעותה אפשר לייצא טרור לכל העולם. ובעצם דאעש זה לא רק, גם אחרי שיחסדו את דאעש, ואני מאמין שדאעש בעוד 2 לא תהיה קיימת כמו שאנחנו רגילים לראות אותה כגוף ששולט באנשים במדינה, באיזשהו ארגון מסודר, כי בסופו של דבר הקואליציה בצד אחד והרוסים מהצד השני הצליחו לחסל את התופעה הזאת. אבל את התופעה שהווירטואלית הזאת, האידיאולוגית הזאת, לא הצליחו לחסל. וגם כמו שאל-קאעידה בעצם יושב בכל מיני מקומות מסתור בעולם ועדיין יכולה לשלוח פעילים, אותו דבר גם אייסיס יעשה. והפיגוע במנצ'סטר שהיה רק לפני יומיים, רואה איך בחור שגר ונולד באנגליה, מוסלמי, שנולד באנגליה, שאוהד את מנצ'סטר יונייטד, עבר איזושהי תהליך של הסלמה באינטרנט, אמרו לו לנסוע ללוב, נסע ללוב, כנראה קיבל, זה עכשיו אני אומר לכם ספקולציה, אני לא יודע, אבל כנראה קיבל שם איזושהי הדרכה יותר מסודרת, כנראה שגם דאגו להביא לו חומרי נפץ קצת יותר מתוחכמים, והולך מפוצץ את עצמו בתוך הופעת רוב. התופעה הזאת היא תופעה שהיא לא תיעלם גם שאייסיס יחסלו אותו או ישמידו אותו בעיראק ובסוריה, אלא היא תמשיך ללוות אותנו ותחייב את ארגוני הביטחון האירופאים לעשות, את המדינות האירופאיות, לעשות בתוך עצמם איזשהם שינויים שיאפשרו להם להתמודד עם סוג כזה של טרור. מה זה הטרור הזה? זה טרור שהאירופאים מעולם לא התמודדו איתו. כי אתה בעצם, הטרור מתבצע על ידי האזרחים שלך. יש אזרחים, בלגים, צרפתים, מוסלמים, אבל אזרחים, שפועלים נגד המדינה שהם חיים בה. עכשיו, זה טרור מסוג חדש. עכשיו, אנחנו בישראל יודעים להתמודד עם זה, מפני שאנחנו מתמודדים עם זה הרבה מאוד שנים, ויצרנו מערכת משפט שמאפשרת לשירות הביטחון
להתמודד גם עם תופעות כאלה. יש לנו תופעות של אזרחים שמצטרפים לארגוני טרור, ויש לנו תופעות של פלסטינאים שהם לא אזרחים, שהם חלק מארגוני הטרור, אבל למדנו לייצר מערכת של איזונים ובלמים כזאת שמאפשרת לנו גם לעשות פיקוח יותר טוב על אזרחים ישראלים, כדי להגן על הדמוקרטיה שלנו. האירופאים לא שם. האירופאים אסור להם על פי חוק להאזין לאזרח צרפתי כמעט בשום מצב. אלא אם כן אתה מביא ממש הוכחה חד משמעית. עכשיו ככה אפשר להילחם בטרור שהוא פנימי, לכן המדינות האירופאיות צריכות להיערך למצב שהם משנים את החוקים שלהם בשביל להגן על הדמוקרטיה שלהם, כי אם לא, אז הם ישפכו את התינוק עם המים, מפני שאומנם הם ישמרו על זכויות הפרט עד מאוד, אבל בסופו של דבר הם לא יכלו לנהל חיים תקינים. אני חושב שהם מבינים את זה והם הולכים לכיוון הזה. כשאנחנו מסתכלים היום על הגבול הצפוני שלנו, אנחנו רואים שחיזבאללה הגיע ליכולות גם של אש וגם של שליטה ופיקוד יחסית מרשימות, לא יחסית, מרשימות מאוד. יש לחיזבאללה היום שהוא ארגון טרור, יש לו נשק וטילים ברמה של מדינות, לא ברמה של ארגוני טרור, יש לו כמות עצומות של נשק. הוא עושה מאמצים אדירים בשביל לשפר את הנשק, בעיקר לשפר את היכולת דיוק שלו. במלחמה בסוריה, היא מצד אחד דיללה אותו מאוד, כי יש להם שם הרבה מאוד הרוגים והרבה מאוד פצועים. ומצד שני, היא נתנה לו יכולת מבצעית מאוד מאוד גבוהה, מפני שמי שבונה צבא בתיאוריה ולא נלחם ולא עושה פעילויות, הוא לא יודע אף פעם איך הוא יהיה כשיגיע הרגע. חיזבאללה סופג מצד אחד אבדות, אבל מצד שני מקבל הרבה מאוד ניסיון מבצעי, שאם יום אחד הוא יופנה כלפי ישראל, אז יהיה לו יותר קל. הערכה כרגע שהם כל כך תקועים בבוץ הסורי, שהסבירות שהם יצאו גם למערכה נגד ישראל הוא סבירות מאוד מאוד נמוכה, אבל עדיין בלבנון, כמו בלבנון, יכול להיות איזשהו אירוע שמתגלגל, וכמו שאף אחד לא חשב שחטיפת שלושת החיילים תוביל למלחמה בלבנון, ככה אפשר לצפות מה יוביל שם בפעם הבאה. כרגע זה נראה שהעימות הוא לא בפתח, אבל דבר אחד ברור, העימות הבא יהיה הרבה יותר קשה מהעימות שהיה, גם מבחינת כמויות הנשק וגם מבחינת היכולת של חיזבאללה. במקביל כמובן שגם אנחנו לא שוקטים על השמרים, וגם אנחנו מפתחים יכולות, אבל אנחנו לא מדברים על היכולות שלנו. לחיזבאללה ולאיראנים יש, כמו שאמרתי, רצון שסוריה תהיה חלק מהם, אבל הם לא מתאפקים עד שייווצר אותו רצף. כבר ראינו בתקופה האחרונה את הניסיונות שלהם לייצר חזית בגבול הצפון, אם אתם זוכרים את החיסול של הבן של מורניה, יחד עם עוד כמה פעילי טרור. חיזבאללה מנסה לאתגר את ישראל בחזית חיזבאללאית או שיעית בסוריה. כי זה נוח לו. מפני שאם מחר אנחנו נפגע בו, הוא ירצה לפגוע בנו, אבל הוא לא ירצה שזה יידרדר למלחמה. הוא יכול לבצע פיגוע דרך סוריה, ואז לכאורה לא החיזבאללה עשה את זה, זה הראש שלהם. וזה מחייב אותנו למתוח גם את הכוחות שלנו בצורה יותר מסיבית. אנחנו לא מוכנים לזה, ואנחנו הבהרנו שמבחינתנו התבססות של חיזבאללה בסוריה זה קו אדום, ואני לא מאמין שישראל תסכים שמישהו יעבור את הקו האדום הזה, וראינו שכשהם עוברים אותו אז אנחנו גם מגיבים בתקיפות יחסית. סוריה זה מקרה מאוד מאוד מסובך, באמת אני חושב, אני לא זוכר בתקופה, ב-20 שנה האחרונות, מקרה כל כך מסובך כמו בסוריה, שכל כך הרבה גורמים וכל כך הרבה אינטרסים מעורבים שם. ראשית, יש שם באמת קונפליקט, אין מילה אחרת להגיד את זה, בין ארצות הברית לבין רוסיה.
יש שם את הרוסים שתומכים במשטר אסד, ויש את האמריקאים שתומכים במורדים, שמורדים במשטר אסד. ולכאורה יש שם התנגשות בין גושים, בין הגוש הרוסי לגוש האמריקאי, שמתנהל מאוד מאוד בזהירות, ושני הצדדים מאוד זהירים, כי הם לא רוצים שתהיה שם איזושהי הידרדרות, אבל מתי שהוא מישהו יעשה טעות, ואיזה מטוס אמריקאי יפציץ בטעות מקום שיהיה בו רוסים, או שהרוסים בטעות או לא בטעות, יורידו איזה מטוס אמריקאי שיסכן אותם, ואז המצב הזה הוא מאוד מאוד עדין. אני חושב שלא היה ב-20 שנה האחרונות מצב כל כך עדין שבו שני הכוחות האלה, כי בסוף יש שם גם חיילים רוסים, גם חיילים אמריקאים, גם מטוסים אמריקאים וגם מטוסים רוסים, לכן זה מאוד מאוד עדין. המזל שיש לשניהם אויב משותף שזה דאעש, הרוסים מאוד מבינים את האיום שדאעש מציב על אדמת רוסיה. אני מזכיר לכם שדאעש לא בחלו להפיל מטוס נוסעים רוסי, 120 נוסעים מעל סיני, כנראה בתוך חומר נפץ שהוסתר בפחית של קוקה קולה. והאמריקאים בטח ובטח מבינים את הפוטנציאל שיש לדאעש לבצע פיגועים גם בארצות הברית וגם באירופה, ולכן האויב המשותף הזה יוצר איזשהו מצב שבו הם מתאמים עמדות ומתאמים תקיפות, אבל כמו שאמרתי הנושא מאוד מאוד בעייתי. האינטרס בהסדרה גם הוא בעייתי, מפני שהאינטרסים הם מנוגדים. הרוסים כמו האיראנים, הרוסים, קודם כל צריך להגיד, הרוסים בפועל קרתו מעין ברית עם האיראנים. היום האיראנים הם השותפים של הרוסים באיראן ובסוריה, סליחה, ובמקומות אחרים. הרוסים כנראה גם יספקו להם מערכות נשק ומערכות הגנה נגד טילים. והאיראנים, כמו שהנשיא טראמפ בעצם בסעודיה, הם החליטו לצאת כמעט בגלוי למול האיראנים, למול ההתפשטות האיראנית. וכשהוא נשיא ארצות הברית בסעודיה ובישראל, הוא אומר, האיראנים אנחנו נבלום את ההתפשטות שלהם, אנחנו נגביל אותם, ואנחנו לא ניתן להם לפתח גרעין. תחשבו על זה שנייה אחת, הוא בעצם אומר לרוסים, אנחנו נגד הרוסים. כי הרוסים הם היום הבעלי ברית של האיראנים. וגם כאן יש כאן איזשהו נושא מאוד, מאוד עדין ומאוד מסובך, שמעניין מאוד איך הוא יתפתח. מבחינת סוריה, אם מסתכלים על זה היום, אז אמר פעם בוגי יעלון ביצה שעשו ממנה חביתה, לעולם לא תוכל להיות ביצה יותר, ואני חושב שהוא צודק. אני לא רואה מצב שסוריה חוזרת להיות סוריה כמו שאנחנו היינו רגילים לראות אותה. יש לזה יתרונות לישראל ויש לזה חסרונות. היתרון הוא שאין צבא גדול, מסודר, מאובזר, שעומד על הגבול שלנו ויכול בחצי שעה נסיעה לזחל להגיע לטבריה. מצד שני יש הרבה מאוד ארגוני טרור, גם ג'בהת א-נוסרה, גם אייסיס, גם חיזבאללה, שיכולים לאתגר אותנו בגבול, ומי שייסע היום לאורך גבול ישראל יראה פתאום שהגדר שונתה ושם הגדר יותר מסיבית ויותר חזקה, כי אנחנו מבינים את העניין, את האפשרות הזאת של חוליות לעבור את הגדר ולעשות פיגועים. ולכן השאלה מה יש שם היא שאלה שאין עליה תשובה אמיתית. אני מאמין שבסופו של דבר לא יהיה מנוס וסוריה תחולק לקנטונים, שבו העלווים יישארו באזור שלהם, הסונים ינהלו את המקומות שנמצאים בהם רוב סוני, הכורדים, הדרוזים, דרוזים. כבר היום הדרוזים שהם 600,000 דרוזים בערך, המצבור הכי גדול לדעתי של דרוזים בעולם. בהר הדרוזים יש שם כ-600,000 איש, הם בעצם מנהלים איזשהו סוג של חיים עצמאיים, הם מגינים על עצמם עם סיוע שהם קיבלו, אני לא יודע מאיזה גורמים, אני יודע, אבל אני לא אגיד, אבל הם מנהלים איזה סוג של מגינים על עצמם, ואפילו חדרה הקטנה שנמצאת ממש
קילומטרים ספורים מהגבול הצפוני שלנו, מג'דל שמס, גם שם הם בעצם הקימו לעצמם איזושהי מיליציה והם מגינים על עצמם, שם זה בכלל, זה מדהים, הם ממש מבודדים ומוקפים, מצד אחד במורדים, מצד אחד בחיזבאללה, והם בעצמם איכשהו מנהלים שם החיים, עסק מסובך. אז אני מאמין שבסופו של דבר זה יהיה מחולק, יהיה קנטונים של האלוהים, יהיה את החסונים שהם הרוב, דרוזים וקורדים בצפון, איכשהו הם ינהלו איזשהו סוג של דו-קיום, מתוח מאוד, שמדי פעם גם מתפרץ. אם זה טוב, אני לא יודע, אבל כל דבר שהפסיק את ההרג ואת הקטסטרופה שנמצאת שם הוא טוב, כל פתרון הוא יותר טוב ממה שקורה עכשיו, יש שם 8 מיליון פליטים סורים בתוך סוריה, 8 מיליון אנשים לא נמצאים במקום שהם גרים בו, אלא מפוזרים במקומות אחרים, במחנות פליטים במדינה, זה באמת קטסטרופה, והדבר המבהיל שזה קורה כאן מעבר לגדר, ואנחנו בעצם רואים שדברים כאלה יכולים לקרות, אם חשבנו לפני 5-6 שנים, שדבר כזה לא יכול לקרות היום בעולם המודרני. זה קורה, ואנשים ממשיכים לעלות על היאכטות ולנסוע לנופשים והכל בסדר, לא משנה שבדרך הם רואים סירות של פליטים, מתהפכות ואנשים טובים. אז כל פתרון הוא יותר טוב מהפתרון הנוכחי. שסיסי עשה הפיכה והדיח את מורסי, כי מורסי אומנם נבחר בשיטות דמוקרטיות ועלה לשלטון, אבל להבדיל מארדואן, הוא רצה לעשות את השינוי של החוקה ושל החוקים כאן ועכשיו ומהר. להבדיל מארדואן שעושה את זה לאט לאט ומחרסן ומחרסן, ובסוף הוא יהיה סולטן ושליט כל יכול, אבל הוא עושה את זה בצורה דמוקרטית ומאוד מאוד לאט. מורסי רצה לעשות את זה מהר, וכשהוא רצה לעשות את זה מהר, והצבא הבין שהולכים להשתלט עליו, ופתאום הולכת להיות למדינת הלכה המוסלמית, של האחים המוסלמים, אז הטיחו אותו, וזה היה מזל גדול מאוד למדינת ישראל. וסיסי הוא פרטנר או שותף להרבה מאוד דברים שמעניינים גם אותנו. דאעש בסיני התחזק מאוד. אני הייתי בארצות הברית, במכון ברוקינס, עשיתי שם עבודה על הבדואים בסיני, זה היה לפני דאעש, לפני הכל. וקצת חקרתי לעומק את הסיפור הזה, המצרים הזניחו את סיני לחלוטין, זאת אומרת, הם לא נתנו לבדואים שום מקורות פרנסה אלטרנטיביים להברחות, או לגידול, או להברחות סמים או להברחות נשק. זאת אומרת, אין באמת, גם כשהם עושים תיירות, הם מביאים אנשים ממצרים שיעבדו בתיירות ולא הבדואים. לכן הבדואים לא הייתה כל כך באה, והם צריכים לחיות ממשהו, אז זה קצת די, והברחות של נשק, והברחות של סמים, והברחות של אנשים, זה המקצועות שלהם. ואז אחת ההמלצות הייתה להשקיע מיליונים ולייצר להם מקומות עבודה אלטרנטיבית, כי אחרת זה הכיוון היחידי שיכולים לפנות אליו, ואכן זה מה שקרה. ברגע שדאעש עלה, דאעש זיהה את הפוטנציאל של המצוקה של הבדואים בסיני, גם סיסי עלה לשלטון, אז הוא סגר להם את המנהרות, מבחינתם זה סגר להם את מקורות ההכנסה, לכן היה צריך לקבל כסף ממישהו אחר, אז אם בא מישהו שמשלם לך משכורת, אז אתה הופך להיות פעיל של דאעש, וזה המצב היום בסיני, רוב הבדואים הם פעילי דאעש, ונלחמים בצבא המצרי, והצבא המצרי נלחם בהם, אנחנו מאוד מודאגים שלא יהיה לנו עוד חזית בסיני לכיוון ישראל. כרגע מה שמחזיק את כל הארגונים, אגב, גם בסוריה וגם במצרים, שהם לא תוקפים, שימו לב, יש גם דאעש וגם אל-קאעידה וגם ארגונים אחרים, סלאפים אחרים בסוריה ובוודאי בסיני, והם לא תוקפים את ישראל. אפשר להגיד שיחסית שקט, והסיבה שהם לא תוקפים את זה, כי הם מבינים שארגון שיתקוף את ישראל, ישראל יתקוף אותו, ואז הוא יחלש כלפי הארגונים האחרים באותו אזור, ואז הוא ייכחד על ידי הארגונים האחרים. לכן אף אחד לא רוצה להיות זה שחוטף מישראל, ולכן יחסית שקט לנו היום, יחסית לגבול בסוריה ובגבול במצרים. ירדן
בינתיים מחזיקה מעמד, ואנחנו מקווים מאוד שהיא תחזיק מעמד לעוד הרבה זמן, כי שם אם יהיה אביב ערבי, אז זה יהיה חושך גדול. היא בעלת ברית בהרבה מאוד מובנים, ואני מקווה שהם יחזיקו מעמד. אני חושב שמה שמשחק לטובתם של הירדנים, זה שבסך הכל האזרחים הירדנים ואזרחים בכלל לא מטומטמים, הם מסתכלים מה קורה בסוריה, רואים מה קורה בעיראק, הם לא כל כך רוצים להגיע למצב הזה, וזה איכשהו שומר על יציבות שהיא מאוד שבירה, אבל שומר על איזשהו יציבות, כמובן עם הרבה מאוד מודיעין והרבה מאוד כוח.